בחור שיש לו פה כזה חתך עמוק עמוק, פה עם סכין מישהו חתך אותו, שהוא לא הולך לו להתחרט, כאילו לדעתי זה שידוכים, כן? כל שידוך שהוא מגיע, הוא שם את הכובע ככה וזה, קיצור, לא הולך, כן? בא לרב קניבסקי, אמר לו, תשמע, אתה מגיע פעם הבאה לפגישה עם בחורה, אתה שם את הכובע ככה למעלה שיעור, ודבר ראשון אתה מסביר לה למה יש לך פה כזה חתך. טנס כזה. סקרת נצח. כן. קיצור, טוב, מגיע לפגישה ראשונה עם בחורה, רק מתיישב, מסביר, תראי, יודעת למה יש לי פה כזה פנס, אני אסביר לך, הלכתי עם חברים מהישיבה לכותל, זה לפני איזה 4-5 שנים, ראינו ערבי רץ אחרי 2 בנות עם סכין, רוצה לדקור אותם, אז התנפלנו עליו, כמו שאומרים, המהלך של המריבה, אז אחת הצליחה לברוח, השנייה עדתה תלפותה בידיים שלו, אבל בגלל שהוא ככה רב איתנו וזה, אז הוא עשה לי פנס פה כזה חזק, וגם היא הצליחה לברוח. אז תוך כדי שהוא מספר לה את זה, ראינו את החיוורת לבנה מסמיקה, זה הבחורה הזאת, הוא הציל אותה. זאת השם הציל אותה. כן, השבוע הבא חתונה, בבני ברק. אין אדם מפסיד מהמצוות. כל יום מסתנים, מחליפים צבעים כמו זיקית, יום אני צדיק, יום אני רושה, יום אני דתי לפי דעתי, יום אני מזרחי זיפטי, יום אני חרדלניק, יום אני דתי לאומי, יום אני בביטוח לאומי. אתה כבר לא יודע מה אתה מובטלה. אנחנו לא מבינים לרגע קט ההשגה של השם. אבל מה שאנחנו כן מבינים, שהגזרה חמה. ואם הגזרה חמה, חייבים להכין ציוד לדרך. עיון לשם שמיים, כדי להכתיר בבנים של השם אהבת התורה ויראת שמיים. ותן מעליך ומעלינו מעל כל המקום הזה ועל כל עם ישראל כל מיני גזרות קשות ורעות. נעקום לעינינו נקמדם עבדיך השפוך. אומר האור החיים הקדוש, כמה אתם מגנים על העולם, אנחנו לא מבינים. אדם שהוא עמל בתורה, כמה הוא מגן על העולם. אחרי המקרה ששמענו באיתמר, כל אחד חייב לעשות חשבון נפש עם עצמו. בשבילי קרה הרעה הזאת. אפילו אצל יונה בנדבה, הגויים ראו שהאונייה עומדת להישבר, כתוב, התחילו לעשות חשבון נפש, והפילו גורלות, בשביל מי נפלה הרעה הזאת. גוי מבין לעשות חשבון נפש, בשביל מי נפלה הרעה הזאת. אז ויפול הגורל על יונה, והוא לא יגיד לנו מה אתה, ואז הוא יגיד להם שהוא בורח מהאלוקים וכו'. זאת אומרת, רבותיי, אנחנו חייבים הורה לשבת ולעשות לנו חשבון נפש כל אחד עם עצמנו. שמעת מה קרה גם ביפן? כן, זה שמעתי, אבל יפן זה לא כל כך מעניין כמו אצלנו. כל יומיים שלהם ככה. אבל תמיד יש שם ישראלים, הרב. אתה הולך לדוג אין מה לעשות. עוד פעם, אנחנו צריכים להבין דבר אחד. אנחנו צריכים להתפלל עליהם בכל מקרה, כי אחרי הכל, הגמרא אומרת, מעשה ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה. אסור לנו לשמח בפעלתם של רשעים, אחרי הכל.
גם בניו כי זילנד, זה ייצור, לא. יש ישראלים, כל בתאילנד ישראלים, תמיד ישראלים במקום ישראלים. ככל שהשם צריך, מה שאנחנו כן צריכים לדעת, שהקב"ה מביא פורענות על אומות העולם, הוא מביא את זה, אורל, מה שמביא פורענות העולם למה? כדי אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר ולא לקח. הטעות שלנו, שאנחנו לוקחים את הגויים שם, תשמע, שיהיה להם, יא חביבי, השם מראה לך שמידת הדין מתוחה, רק הקב"ה פורע מהקליפה, הוא עוד לא הגיע לפרי. הם הקליפות. אבל הוא עוד לא הגיע לפרי, והוא חושב שהוא עוד לא מגיע לפרי, אבל כשהוא הגיע לפרי זה כואב. הנה, הגיע לנו בערב שבת לפרי, זה התחיל ביום שישי, הגיע לפרי בערב שבת. אתם יודעים מה זה לשכון חמש משפחה? במי תנחם ועל מה תתנחם ואיך תנחם? בדקה, בכמה שעות הרגע. ובצורה אכזרית שלא הייתה כמוה. אנחנו יכולים עוד להיות שעננים. מה רב יורם אומר? להגיד, אני לא יודע מה רב יורם אומר, אני לא זכיתי להיות בשיעור בבוקר. אבל כל בר דעת צריך להבין דבר אחד. כל בר דעת צריך להבין דבר אחד. והחי ייתן לליבו, להיות חיים. להיות מה קורה איתנו. קיים בתוך הצבא שלנו, השמירה שלנו. אם לא השם לא ישמור עיר. שהפסקת שומר, לא ההזקה של הגדר חשמלית, לא הג'יפים מפטרלים, לא התחרוות, היה לה אקדח, ירה, לא יכלה לפגוע במכוון. חסדי השם ניצלו עוד שתיים. חסדי השם. חמנות שאי אפשר לתאר אותה של השם יתברך על המשפחה הזאת. אנחנו לא מבינים לרגע קט ההשגה של השם. אבל מה שאנחנו כן מבינים, שהגזרה חמה. ואם הגזרה חמה, חייבים להכין ציוד לדרך. אמר הרב יורם היום בבוקר, בדרך כלל הייתם ארוכים, שהאדם עובד במשאיות. אם הוא ינסה להתעצל מלקשור את הארגזים, הוא ינסה להתעצל מלקשור את הארגזים בנסיעה במשאית, מה יקרה לו? יעוף לו, יהיה לו חלוקה ותפזורת. הוא יגיע ליעד הנבחר, אם לא יקבל דוחות זה נס, ולך תדע כמה הוא יצטרך לשלם על כל הפירות ועל כל הדברים האלה. אומר, אם אדם לא יוצא לקראת החשבון נפש, לקראת מה שקורה בעולם, אז זאת אומרת שהוא מפוזר. אז אם הוא מפוזר, אז אין לי תקנה אחרת, רק שיתחיל לשלם אז הוא יעריך. אם אנחנו רואים, רבותיי, כזה דבר, לא, אין לנו זמן לצחוק עכשיו, גמרו הלוויה של 3-5 אנשים, מי שרוצה לצחוק יצא כמה דקות, יחזור. באמת שאין לנו זמן לצחוק, בכלל לא. צריך להיות קצת מיושבים, ונהפוך הוא, באמת נהיה ונהפוך הוא, השם לרחם. הבית נהפך משמחה להגות. שיקום שאי אפשר לתאר אותו, זה לא פשוט. אני אומר לכם שלא תדעו את הדברים האלה שאף אחד שלא יפקוד, זה לא באדם חולה שהוא סבל והוא נפטר. לקחת. זה לא באדם חולה, זה באדם בריא, ולא האבא, ויש את האמא שתנחם, אין לה אבא ולא אמא לנחם, ולא גם אחים להתנחם. זה מה שהנביא אומר. זה לא דברים שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו עוד אפשר לצחוק. היום ישבתי בצהריים, אכלתי. לא יודע מה, איך אני יכול עוד לאכול? אנשים הולכים להלוויה, 5 הלוויות עכשיו. יש לי יוצא פרצוף לאכול. לא יודע. כמה? 25. רבותיי, אתם מבינים אבל מה פירוש? יש 2 מיליון. אנחנו מבינים אבל רבותיי, מה דיבר לי? זה עזר אותנו רבותיי, להתחיל לתת חי ייתן לליבו. לא, הדברים האלה מפחידים. אם אדם לא יגיד, בואנה, מה קורה איתנו? בואנה, מה השם עושה לנו כזה דבר? בשחיטה כזאת, זה בדיוק היה ככה במלחמת, זה שם שחטו 2,000 חיילים על קו הראל. אותו דבר, שחטו. אותו שלב אנחנו מגיעים. רק פה זה במידיסק בקטן, זה במידיסק גדול. השם מנסה לעורר אותנו, יא חביבי, בלי נשק, בלי כלום, בלי הבטחה, נכנסו לבית, אין פה צפה, אף אחד לא מציל, אין, רחמי השם, לא יודע איך הם לא הגיעו לחדר השני והיו הורגים אותך. זה מה? מה? אדם יישב יתבונן, מה? אתה הולך ברחוב, זה לא שהערבים לא מתחילים להשתולל? מה? זה לא שהערבים לא מתחילים להשתולל? רק התחילו להשתולל. הם לא אכפת להם למות, אין להם שכל, גם ככה אין להם שכל. אז אם הערבים אין להם שכל, התחילו להשתולל, זה לא טבע לדבר עם חיה שהיא משותצת דם. אז אם זה לא, אז אין להם, לא אכפת להם למות. זאת אומרת, אנחנו חייבים להרגיש בצער של עם ישראל. כי מי שלא מרגיש, הגמרא אומרת, בסופו חווה, לא רוצה להגיד מה הגמרא אומרת, שמי שלא מתאבד בצערתה של עם ישראל לא רואה בשמחתה. זה סבל שמשפחה, אז יש כאלה הגדלו לעשות, שמה יש להם בעיה שהם גרים באיתמר. יש להם בעיה שגרים באיתמר, פינו את גוש קטיף, נו מה זה עזר? לקרב את הקסיים יותר לכל מקום.
זה לא, אם אדם יהיה אמיתי ולא יהיה שקרן עם עצמו, הם היו בגוש קטיף בתקופה הזאת, הם עברו לי דמם. מי זה, מסכנים, בענף. תבינים, נתנו להם, או עוד נותנים להם, הם ממשיכים לבנות, אנחנו אסורים, מדינת ישראל. איזה מדינת ישראל? אנחנו חיים בסרט, אנחנו במדינה שלנו. אנחנו חיים בסרט, אתה יכול, אתה תעשה מרפסת, יבוא, יעשו לך צו בית משפט, ויטפלו בך יותר מהערבי שיבנה עכשיו עוד כמה קומות ועוד אופציות ועוד ילדים ועוד 4-5 ילדים וגם יתנו לו ביטוח לאומי והכל. מדינה שהיא לא דואגת לתושבים שלה, רוסי יעלה מהארץ, יתנו לו את כל ההטבות על מכונית ועל בית ועל הכל. אתה גר בתוך הארץ, תתמוטט, תמות, לא מעניין אותנו. ארץ שהמהרסייך ומרחיבייך ממאייך יצאו. במקום שהלכנו נאכל פרי תבואתם, הם אוכלים פרי תבואתם וצוחקים עלינו. ישראל ביתנו, יבוא רוסי, ליברמן, ישראל ביתנו, אני כבר יגאל גס פרץ לו. מבין? לא שאכפת לי, שאלה למה הוא מגדל את המדינה? לעוד השחתה, לעוד פורענות בלי תורה. היום הייתי באיזה חנות, הלכתי, אני גם מדבר על זה. אמרו כבר 10,000 הרוגים הגיע. בכל מקרה, אבל מה אני בא עכשיו נתן... אתה יכול להביא את הראש שלה. עכשיו אני הייתי שם, איפה? בקיוס, הלכתי לקנות את הבקבוק שתייה הזה, ויש שם בחורה שהייתה עובדת. אח שלה, הייתי מחזק אותו, כל פעם הייתה פעם, אמרתי, אני רוצה להתחזק, אני רוצה זה, חצאית, לא חצאית, הסכנה יצומה. עכשיו, ראיתי אותה מחצאית, שם מוכרת, אמרתי, מה קרה? לא, התחלתי ללמוד, זה יותר צנוע, עושה פלפולציה, בלבולציה, העיקר לתת חתימה, שאת בסדר. אמרתי, את התירוצים האלה את יכולה למכור בעולם הזה. בעולם הבא, אין תירוצים. בעולם הבא זה אמת. תהיה אמיתי. איך אמרתי, מישהו שם היום אמר לי, אחד האנשים אמר לי, שהבן שלו רצה להיות ברמן, בר מינן, הוא רצה להיות בר מינן. כן? הוא שלח אותו לעשות את הקורס, 3,000 שקל. הוא מעיף את הבקבוק ככה בפרוזה כזאת, הוא שופך. אני לא יודע מה הברמנים עושים, כל הברמיננים האלה, איך לערבב, כמה לערבב, שלא יותר, הרבה אדם לא יעוף לך שמה, אסור לשלם על תקרה קוסטית, זה בעיה, זה לא פשוט. אתה יכול לצאת לי 300 שקל, 700 שקל ללילה, זה יפה מאוד. אברכים נקראים בשביל זה כמעט חצי חודש, אם זה 700 שקל ללילה. הוא אומר, נתתי לבן שלי ללמוד. עד שהוא גמר את הקורס, למד להעיף את הבקבוק, עשה לי כמה פעולות בבית. אומר לי, גמר את הקורס, לא רוצה לעבוד את זה. למה? הוא נגעל מזה. הוא לא מתאים לי להיות מקום כזה. אני לא בהמה בצורה בן אדם, אני לא הולך למקומות כאלה. ככה הוא אומר. לא יכול, אני נגעל פעם אחת, הוא עובד שם. לא יכול חדר לאבא שאתה אבא מחילה, זה גועל נפש, אני לא עובד בגועל נפש כזה. בן אדם אמיתי, זה מה שהרב אומר, תמיד. בחור ישיבה, שהוא יצא, הוא יצא, לא בגלל שכפו עליו. הוא בחור ישיבה שיצא. אז האבא שלו סיפר לי, הוא נגעל. הוא אומר, לא מתאים לי לעבוד שם, בוא נה, יש לך את התעודה ביד, וכבר לקחו אותך לעבודה, כבר הוא עבד שם. הוא אומר, לא מתאים, לא נגעל מהעבודה הזאת. הוא הלך על דעת שהוא מצליח בזה. לא יכול לשבת. אני יכול לראות ככה באמתיות, זה הבהמה הזאת, זאת הבהמה הזאת, זה. לא יכול. אני לא עובד, אומר לי, ומה? הוא אמר לי בצורה יותר גדולה. זאת אומרת, אני למדתי בזה דבר אחד. כל זמן שהפרה נותנת חלב, שווה להשקיע עליה אוכל. אם היא נותנת פרה, היא נותנת חלב, שולחים אותה, לשחיטה. לפחות תצא ממנה, גם בשר, גם אור לספר תורה, גם הכל נעשה ממנה. אבל כל עוד שהיא מוציאה חלב, שווה להחזיק אותה. אותו דבר בעולם הזה. אדם, כל עוד שאין לו ניסיונות, הוא לא משווק חלב להשם יתברך, הוא משווק חלב, שווה לשם להשאיר אותו בעולם. אדם שהוא כבר לא משווק חלב, חלב ראשי תיבות חייבים לחזור בתשובה, אז מה יש לעשות איתו פה? שולחים אותו לו בשחיטה. בורא, מה אתה רוצה ממני? אני לא רוצה ממך כלום פשוט, אין לי ממך כלום. אני בעל עסק. אני בעל עסק, אם אתה עסק שמכניס, יכול להיות שחודשים אתה יורד. אבל השאלה אם העסק הזה פחות או יותר מכניס יותר מאשר הוא מוציא, או רק מוציא יותר מאשר הוא מכניס. אם הוא יותר מוציא מאשר הוא מכניס, אני לא צריך את העסק הזה. סתם כאבי ראש, חדה לא רץ, אני מוריד אותו. ושדי הרבה אנשים לא יודעים את זה. מה הכוונה? שאל אותי בחור בנאורה, התקשר אליי יום חמישי בלילה, או רביעי בלילה. אבל היה הרב הראל, תשמע, אני מתפלל לשידור, אני מתפלל. אומרים שהתפילה היא עוזרת. לא אימץ תפילת רבים. הלכתי לכל הרבנים, שחררתי כסף בכל הכיוונים, בצרורות, איך הוא עשה לי זה? שחררתי בצרורות.
עושה לו הוא אומר לו, לא, תפילה לא מתקבלת, אז זה כלום עם השידוך. אמרתי, אני שואל אותך, אני אספר לך משל ונמשל ואתה תבין, אני מרחיב לכם יותר את מה שאמרתי לו, זה באיזה 40 דקות שמזר לי. היה איזה אדם אחד, שהוא נולד מכוער, השם מרחם. מלבד שהוא מכוער, יצא גם כושי סמבו. משהו בצורה השם מרחם. אתה רואה אותו, כל השנה פורים עובד אצלו. כל השנה פורים עובד אצלו. כן? כל השנה פורים עובד אצלו. משכן הבן אדם הזה, כולם עושים עליו ולהפוך הוא כל השנה. רק רואים אותו, תיישר את האף, שלח אותו את האוזן למקופלת למתיחה. משכן הבן אדם, לא מוצא את עצמו. שיניים שלך חבל על הזמן, אתה לא צריך לבחון, אתה נכנס לך כבר אוטומט בלי לפתוח את הפה. מה, מסכן, מה שתלבטים עליו? הבן אדם לא מוצא את עצמו. אומרים לו, אתה צריך גשר. בן אדם לא יודע מה לעשות עם עצמו. יום אחד עד שהוא גדל, התחיל לעבוד שם לעבוד בזבל, אומר אף אחד לא מתקרב אליו ככה, לפחות הרוויח כסף מהזבל, היום עושים טוב. השירים הכי הרבה זה קבלני הזבל. למה? רק מהפתולת שהם מוצאים מתעשרים, הם לא צריכים את הבסירות של הזבל. כן, רק מהידיעות האחרונות שהם עושים שם. טוב, בקיצר לעניין הוא מספר, יום אחד באמצע שהוא עושה זבל, המשאית זבל חזרה עליו רוורס, שלחה אותו למעלה. מת, זר אמר, מת, שטר. עולה לעולם הפעם, לא עוד לא שעולם. גמרת אותי מכל הכיוון. עשית לי, איך אומרים, וידוי הריגה. גם מכוער, גם שחור, גם בלי מזל, וגם ההוא חזר עליי, כמה משאית זבל גמרה אותי, זהו. שיר איזה פינה, משהו לנשום, נוכל לנפח, משהו טוב. אומר לה, השם יתברך, תשמע ידידי, אני עושה איתך תנאי טוב. אני אסדר לך דבר אחד, מזל יהיה לך מעכשיו, השירות יהיה לך. אבל חיור, אני יודע שהחיור הוא לטובתך. אם היית תהיה חתיך, תהיה דוגמה לצמיגים, יבוא לך הרבה יצר הרע. ככה איזה צעד תקרב אליך, גם יהיה לך בכת, גם יהיה לך יחת, הכל חרת. לא פשוט. טוב, בקיצר לעניין, אני רגע מתעורר, אורן רוצה לראות אותה. חביבי, תורה לקנית ביסורים. עובר, וידאו, כן, נתח עכשיו שנראה את כולה בפינה. טוב, בקיצר, אותו בן אדם, אמר לה כבחור, סלחתי. נתן לו איזה מכה אחת, אמר זה מלאך הממונה, הכניס אותו לגוף. האם באמצע והוא רחום, יכפר עוון. מה אתם עושים לי רחום, יכפר עוון? וואלה, זה נראה לי באמת מכוער לגמרי. וואלה, כולם בכו, גם שמה לא רצו לקבל אותו, שלחו אותו חזרה, כולם בכו. טוב, הוא קם, איך שיצא, אף אחד לא מתקרב אליו. עכשיו גם ככה לא מתקרבים אליי, עכשיו יהיה לי את הזמן להתחייסתי לעצמי. התחיל לעשות עסקים פה, הולך לו פה, הולך לו פה, כמה אדם תקתק. פחת, יחת, עוד קופה, עוד גלאים, ביטוחים, עניינים, פתח עוד חברות, הרי לא מבינים, הבן אדם לילה רב, פעם מנסה על אופניים, היום על, איך זה נקרא, סוסיטה, לאט לאט, 205, 4 יושבים, 205 דוחפים, טוב, לאט לאט תקדם עוד, טוב, קיצר, אותו בן אדם, עלה, ואף שלו גם התעלה, אבל הוא היה עקום עדיין. אמרו לו, תשמע, אתה בחור מעניין, ישבו איתו אנשים, יכולו לדבר איתו שיחה, למד בגרויות, גמר את כל הפגרויות, 21, 40, לא יודע איך זה הולך שם, גמר את כל החדל הורסו, אמר, תשמע, הוא נפגש עם בחור, אמר לו, תשמע, אתה בחור מעניין לשיחה, אבל לנישואים, יש לי ילד דוגמה לצמגים, אני לא מוכנה. תשמע, תבין, אבל הכל שם צריך חיצוב מחדש. לך לו, אז היא אומר לה, לך לי אומן שעשאני. אמר לו, יש לך כסף, שלח לך אומן כסף לשיפור. נסע לחוץ לארץ, עשה עיוות, הוריד את האף עקום, אישר אותו, הוריד את האוזן המקופלת של לילית, מתח אותה שם, עשה משהו חבל על הזמן. הוא נראה כמו אחד הדוגמנים ששמים אותם על הבגדים עם המותגים. חבל על הזמן. מי מזהה אותו? שם משקפי שמש והסתנוורו מהיופי. ואיך שאתה לקח אותו מסעית דרך. מכיר, אתה. קיצר, עלה על כביש 6, החליף את המשפחה, מרביץ, מבסוט, אוטו, אאודי, כמה אפסים. קיצר, זה בכביש 6, מחלף נתניה, יוצאת לו מסעית, מנסים להציל את חייו, נפל לו עף, קיצר לא משנה. עלה הבא. אני אומר שהעולם, הסתבחתי לך לאט, עד שהרחבת אותי, עד שריחמת עליי והורדת אותי, משה,
למה לקחת אותי כזה מהר? תן ליהנות מהעושר. זה אתה, לא זיהיתי אותך. תהיה בריא, מחילה, מה נעשה? לא זיהיתי אותך. אמרתי לו, לא, אתה בן אדם, אותו דבר אנחנו. אנחנו כל יום מסתנים, מחליפים צבעים כמו זיקית. יום אני צדיק, יום אני רושה, יום אני דתי לפי דעתי, יום אני מזרחי זיפתי, יום אני חרדלניק, יום אני דתי לאומי, יום אני בביטוח לאומי. אתה כבר לא יודע מה אתה, אתה מובטלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי אני רוצה שתהיה בדרך אחת, כי ישורים דרכי השם. השם הוא מנהל את העולם בדרך ישרה. צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. אצל השם יתברך אני רוצה ממך את הישרות. פיקודי השם ישרים, מה המשך? משמחי לב. אם אתה רוצה לשמח את הלב תהיה ישר. עם היושר אתה תגיע לסוף, אתה תצליח בחיים. אם תנסה לזגזג שיורדים בכביש 6 לשוליים, אז פתאום שומעים טוק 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 טוק, ישר מתעוררים חוזרים לכבישים. אל תנסה לזגזג. תראה, אתה מתחיל לאכול צמיגים, פנצ'רים, אתה אוכל הרבה דברים, הצמיג נראה, הפעילות נהרסת, כסף הולך. אדם חייב לדעת, אם החלטתי שהדרך שהתורה היא אמת, היא קשה. אבל להיות חילוני זה בהרבה יותר קשה. ישבתי בנאורה והסברתי להם אחד על אחד, הסכימו איתי. להיות חילוני זה בהרבה יותר קשה מלהיות אברך. והראיה, הסקר היום אומר שהציבור שומר תורה ומצוות, ציבור החרדים, הם מעריכים ימים תוחלת חיים יותר מאשר ציבור רחוק מהתורה והמצוות. אז שאל אותי מישהו איך יכול להיות. הרי אתם סובלים כל היום, או צריכים כל הקומבינות, איך אומרים? תעזור לי, ההוא נותן לך ירקות, ההוא נותן לך זה, גוש קטיף, אתה צריך ללכת לעצוב. אז איך ייתכן שהאברכים שהם סובלים ולא מחליפים בגדים כל שני וחמישי, ונעליים עד שלא יוצא לו האצבע ומדליק וינקר, יתוצאו, הוא לא מחליף אותם, כן? איך ייתכן שהוא מעריך ימים יותר מהבן אדם שכל 3 חודשים מחליף את כל המלתחה, ואשתו מודה אני, כל בוקר אומרת מודה אני, לא יודע מה זה, כן, אדמה. גם אם של דלה, זה... ואשתו כל בוקר אומרת לו מודה אני, מה המודה החדשה מחליפה לו? מודה אני לפניך, המודה היום אני חייבת להודות לך. למה כל זה? אז אמרתי לו לאותו דבר, למה התוחלת חיים של האברכים היא יותר ארוכה משל אנשים רחוק? מי יודע למה? אמר הרב אליהו אברזל, שמעתי בשיחה שלו, נר השם נשמת אדם. ההנשמה נדמת לנר. נר, איך הוא דולק? אם ניקח נר ונשים אותו בחוץ, במקום שהרוחות נוגעות בו, כל שנייה הפתילה קופצת ומשתוללת ועולה, כמעט אם היא מתחבאת אז היא נלחמת לא להתחבות. איזה נר ייגמר יותר? נר שהוא בחוץ, שכל שנייה קופץ ולא נרגע, או נר שהוא בפנים רגוע ודולק קבוע? איזה נר ייגמר יותר מהר? נר. זה נר ש? מה ייגמר יותר מהר? נר שבחוץ. הנר שבחוץ, הוא כל שנייה נלחם להגדיל את השעבה שלו לא להתחבות, אז הוא נשרף אוכל יותר שעבה, אז הוא נגמר יותר, הוא צורך יותר דלק. אותו דבר רבותיי יורה למתוק לנו, אנחנו לא עליו קמינה בשבילנו. אם הגוף שלנו פתוח להרבה הצעות, אם הגוף שלנו פתוח להרבה, כל אחד בא זורק לי מילה אני נלחץ ממנו, כל אחד שמוכר לי איזה סחורה אני קונה, כל אחד שבא אומר לי אני עושה לו ביי, אז ממילא אני ממלא את הגוף שלי ממלא חורים, כל רוח שערה מזיזה את הנר, האיכות חיים נגמרת. אבל אם יש אלונה אסור זה אסור. אתה פוגע בי, תיפגע, אני לא רוצה לפגוע בי. אבל תשמע, זה אחותך, זה אמא שלך, זה שמה שלי, אני לא פוגע בך, את המעטפה קיבלת, את הברכה קיבלת, ולמה אתה חושב שאתה יותר טוב מהשם? שבשם אני אפגע ובכלל לא. למה אתה חושב שהשם יותר לא? יש לנו את זה, אבמינה, הלכתי איתות ביום חמישי. באתי, נתתי את המתנה, אפילו לא הייתי בפנים, לא ראיתי אותו, מזל טוב. הוא לא עניין, אני באתי, לא נכנס למקום מעורבר. אסור זהו, זה אסור, זה קשה, זה לא קשה, זה אמת, זה לא אמת, זה שקר. זה התורה אומרת, אל תהיה חכם נגד הרופאים. למה? הרופא כל בשר, בורא עולם, הוא ברא את העולם ישר. האלוקים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים.
אם נדע לסגור את הנר, לסגור את הנשמה, לא לתת לה לראות כל מיני דברים במחשב, לא ניתן לראות כל מיני, לא לאכול כל מה שהיא רוצה, לבדוק כל דבר שמכניסים לפה. לא, לבדוק, להיות ביקורתי כל מה שמוציאים גם מהפה. האדם יהיה לו איכות חיים, יהיה לו כמות של חיים ויהיה לו טוב בחיים. אבל אם אדם פרוץ לכל הצעה, כל איזה אחד שעושה, כולם מסתובבים, מה קרה? קראתי לך? אדם כזה, הדרך שלו היא בר מינן, דרך קצרה לפני איש, אני לא רוצה להמשיך להמשך, ידוע היום מה קורה ברחובות רבותינו הרבים. זאת אומרת, סיכום הדברים, לפני שניכנס לעניין שלנו, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. פרשת שבוע אנחנו רואים עניין של קורבנות. כל הפרשה, כל חומש ויקרא, הוא עניין של קורבנות, של טהרה, שהשם מבקש מאיתנו לעשות מעשים בפועל כדי שיתחפר לנו. הרבה פעמים אדם אומר, אני חוזר בתשובה. מה אתה עושה בפועל שאתה חוזר בתשובה? איך אני יכול לדעת שאתה חזרת בתשובה? אם אני רואה אותך מגיע לבית הכנסת, מה שלא היית מגיע, אז אני מבין, הנה, המעשה מוכיח שבאמת חזרת בתשובה. אבל אני רק אומר, תשמע, אני שומר תורה ומצוות. במה אתה שומר? תשמע הרב, אני לא מספיק פה את כל התפילה. אני אומר רק שמע ישראל והעמידה. אתה שומר מה שנוח לך, לא תורה ומצוות. כי אפילו ברכות התורה אתה לא אומר, שאתה לא יכול להגיד שמע ישראל והעמידה בברכות התורה. באיזשהו שלב, האדם צריך להבין. אם אני לא אצמצם מהרצונות שלי, אני לא יכול להגיע לרצון שלו. בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצונו מפני רצונך. הצדיקים, למה הם מבקשים מהשם וזה מקבל? ושומע בקשותם. כי הם מבטלים את הרצון שלהם מפני רצונו. אני עייף, עייף ישראל כל הלילה, אבל אני צריך לקום להתפלל, כי ב8:10, 8:20 עובר זמן קריאת שמע של המגן אברהם, אז אני קם, אבל תשמע אני עייף, אבל מה השם שהוא עייף? הוא נתח הילד, אז עכשיו אתה תופס אותו כטרף לברוח מהמציאות. אז אם אתה מבטל את הרצון שלך בשביל השם, השם מבטל לך את הרצון שלו מפני רצונך. אתה תבקש דבר, אתה תקבל אותו. זה אמרתי אותו יהודי. אם נלך על שבלונה ישרה, לא היום השם, תשמע, תן לי ברכה, תן לי זיווג. הוא מגיע אליו, אני לא פה בעולם, עברתי מכביש 6, עליתי למחלף נתניה. וואלה, מה זה אתה בכביש 6? טוב, עולה מחלף נתניה, לא, ירדתי למחלף... תגיד לי, יא חביבי, אני בא לפה, אתה לא פה, אני בא לשם, לא פה. תעמוד במקום אחד, אני אגיע אליך. לא, בורלה, זה דרך נראה לי יותר מהירה. מה דרך יותר מהירה? וזה לא כיוון. לא, זה הדרך נראה לי יותר מהירה. אני אלך איתך עם הדרך הזאת. מגיע לשם, אבל לא עוד דרך אחרת. די, איפה אתה, יא חביבי? זה מה שאליהו כאב לו, אליהו בהר הכרמל עמד ואמר, אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. מה הבעיה? אם אתה הבנת שהשם הוא האלוקים, תילחם. כי אין לו דרך אחרת. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אתה חושב שהבעל הוא אלוהים? לך אחריו עד הסוף, תאכל זבל תחזור. פרל אשתי סיפור מוכר, שהייתה איזה בחורה שהייתה צריכה לטוס שם להרי קח לך כל מיני סמים, ובונה. מתי הרב? הייתה צריכה לטוס שם, לא יודע איך זה נקרא? הודו להשם קראו בשמו, שם יש סבים משמחים, אנשים משמחים ויצורים משמחים. הם עושים חיים הרב. כן, עושים חיים וחוזרים ממטוס כאן, בארון. בכל מקרה, על הצד. אז היא, לפני שהיא טסה, חבר שלה, שאלת הרב מה עושים? הוא לקח אותה שבת סמינר. שלח אותה שבת סמינר. אותו שבת לא הגיע הרב. זמיר היה אמור להגיע? לא הגיע. הביאו אברך אחד, אני לא יודע למה לדרוש להם. ואז היה ללכות את השבת עבדה. היא אמרה בוא ניכנס, בדיוק בשיעור הזה נכנסה. שאר השיעורים שהיו ברמה לא נכנסה. שומעת עבדה, אתה מוציא ארנק, יש מצווה מהתורה, שב תשיבם לאחיך, לא תוכל להתעלם, לא תוכל להתעלם. כל הכבוד לכם. כל הכבוד, אבי, זה כל הזמן דואג לנו. שלך, באמת? לא, פחדת ממנו? לא, חשבתי שיכנס לפנים, חבל לשמוע דברי תורה. לא, אני לא רוצה שתחזור בתשובה. חבל אבי, שב איתנו כמה דקות. זה סיפור חזק, נעביר אותו לחבר'ה הלאה. שאולי שמעת אותו. אותו אישה שמע, הלכות עבדה, מצאתי ארנק, אם יש עליו סימנים שלך. רגע, אתה רוצה לשמוע סיפור עכשיו אותנטי לרב חן קניבסקי? אשתו סיפרה? עכשיו. מהשבוע. בחור אחד בא אליו, בחור שיש לו פה כזה חתך עמוק, פה עם סכין, מישהו חתך אותו,
שלא הולך לו, הוא לא הולך לו להתארס, כאילו זה דתיים, זה שידוכים, כן? כל שידוך שהוא מגיע, הוא שם את הכובע ככה, וזה, בקיצור, לא הולך, כן? בא לרב קניבסקי, אמר לו, תשמע, אתה מגיע פעם הבאה לפגישה עם בחורה, אתה שם את הכובע ככה למעלה שיראו, ודבר ראשון אתה מסביר לה למה יש לך פה כזה חתך. פנס כזה. סקרת נצח. כן. בקיצור, טוב, הוא מגיע לפגישה ראשונה עם בחורה, רק מתיישב, מסביר, תראי, יודעת למה יש לי פה כזה פנס, אני אסביר לך, הלכתי עם חברים מהישיבה לכותל, זה לפני איזה 4-5 שנים, ראינו ערבי רץ אחרי 2 בנות עם סכין, רוצה לדקור אותם, אז התנפלנו עליו, כמו שאומרים, המהלך של המריבה, אז אחת הצליחה לברוח, השנייה עדתה תלופותה בידיים שלו, אבל בגלל שהוא ככה רב איתנו וזה, אז הוא עשה לי פנס פה כזה חזק, וגם היא הצליחה לברוח. תוך כדי שהוא מספר לה את זה, היא נהיית חיוורת, לבנה, מסמיקה, חיפה סברה. כן, זה הבחורה הזאת, הוא הציל אותה. זאת שהוא הציל אותה. כן, השבוע הבא חתונה, בבני ברק. אין אדם מפסיד מהמצוות, אומר הבן איש חי, אותו עשיר קיבל 2 הצעות. הצעה הראשונה, אחד שהיה עשיר וירד מנכסיו, היה עצמאי, ואחד היה סך הכל פועל אצל פלוני אלמוני, אבל הוא הצליח. את מי הוא לקח? מה אתם אומרים? את מי היה לקח? את הפלוני שעובד מצליח. יפה, ומה אתה אומר עובד? יפה. אומר הבן איש חי, הוא אמר להם שבאמת הייתי מעדיף את הפועל שהוא מצליח, אבל אני מעדיף את העשיר. אמרו לו למה? אומר כי באדם שהיה עצמאי, הוא כל היום חושב איך לפתח את העסק שיהיה יותר טוב. כי הוא עצמאי, זה מכניס לו לכיס ישירות, הוא אינטרסן, אז כל היום הוא יושב חושב באמצע האוכל, הוא חושב איך לפתח את העסק, איך להביא את הסחורה הזאת, איך לעשות את זה ואיך לעשות את זה. אבל האדם שהוא סוחר, שהוא רק פועל, הוא לא רוצה שהחנות תתפתח כי יהיה לו יותר עבודה. הוא לא רוצה שיהיה לו עוצמים כי יהיה לו יותר עבודה. אז מי מעדיף יותר? המעביד או העשיר? העשיר יותר עדיף. אומר אותו דבר אצלנו. אומר הבן איש חי, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. למה? אומר הבן איש חי, כי בעל תשובה הוא היה עצמאי, הוא היה עשיר בתאוות שלו. ועכשיו שהוא חוזר בתשובה, הוא מביא את כל הכוחות שלו, כמו שרצתי לתאווה, אני רץ לאהבה לשם יתברך. כמו שלתאווה אין עייף ולא עייף, ויש לי חשק ואין לי חשק, ויש לי רצון ואין לי רצון, ויש לי כסף ואין לי כסף. רץ! כסוסים על ביצי המים. אותו דבר ככה האדם רץ למען התורה הקדושה. לכן בכל שבא לתשובה עומדים צדיקים גמורים יכולים. אבל אם היה גדל בבית דתי וחרדי, מההתחלה הוא מרגיש עבד לשם, אבא שלו עבד לשם, הוא גם עבד לשם, הוא עדיין יותר עבד. נכון שהוא פתח את זה יותר, אבל מי פתח יותר? בתשובה. אם הוא חוזר בתשובה נכון. זה יסוד שאנחנו צריכים לדעת אותו. נחזור לסיפור הראשון. ועד שבת אבדה הוא דיבר על כל ההלכות, אדם מוצא אבדה, יש בה סימנים, אין בה סימנים, אמרת אבדה, לא אמר את סימניה, כתב, מצאתי, מה הוא צריך לכתוב, מחלוקת בגמרא, צריך לבוא כמה, שמה. בכל מקרה, אחרי שלמדנו את כל הנקודות האלה, היא שמעה את ההלכות, טסה שמה חוץ לארץ, הייתה שמה עם איזה גור, זה שעוד צועק, מקרנה, מקרנה, חמור הזה. טוב, אז היא הלכה עם הגור הזה. הלכה, הייתה נזירה שם, הייתה איתו. יום אחד, אחרי 3 חודשים, 4 חודשים שהיא עם החמור הזה, נהלך על 2, חמור מפותח. אז יום אחד, כן? יום רואה ארנק, הרים את הארנק, הכניס את הכיס. אמרת לו, הלו, מה זה? זה השבת אבדה. למדנו השבת אבדה בסמינר. מה השבת אבדה? אלוקים נתניה, אני אתן? איי איי איי, זה גורו, זה החמורים שלהם, מה שנתן לי אני אתן, ומה שגם נתן סימנים. היא אומרת, הבנתי שזה לא מכוח הקדושה, זה מכוח התאומה. כפלי הזנב חזרה בתשובה. שיחה אחת, בכלל לא קשורה לסמינר, קשורה ללכות עבדה, כי אותו אברך היה ללכות עבדה, עזר לה אחרי כמה שנים שהייתה עם הגור הזה, לחזור בתשובה. ואין לך אדם שאין לו שעה, ואין לך דבר שאין לו מקום. כל אחד יש לו שעה,
כל אחד יש לו מקום, אסור לזלזל בשום בן אדם. גם המשוגע הכי גדול בעולם, אתה לא יכול לדעת מה הוא יכול להציל אותך. אין, אסור לזלזל. רבותיי, עד כדי כך, זה דברים קטנים וגדולים, האדם היום מזלזל בהם, בסוף הוא צריך להם. כמה פעמים בגמרא מובא על רבי, כל הצער שהיה לו, על מה היה? על הגדי, וזהו. מה הוא עושה סך הכל? מה אמר לו? לקח וצערת, הוא אמר דבר הגיוני. אבל אתה, בדרגה שלך, היית צריך לרחם עליו. לכן, אתה צריך לדעת, לשבת, לשמוע את השני. אדם כי יקריב מכם. אני רוצה את הבפנים שלכם, את התוכן שלכם. אני לא צריך את החיצוניות. חיצוניות, היום אנשים משקיעים על החיצוניות, ובפנים, בוקרף אל מישהו שפותח את הפה, איזה כללות. פעם אחת להתקשר אליי השבוע, מישהו. איזה כללות, תעשה טובה, דבר איתי. עכשיו שאשתך תימון, לפתוח את הג'ורה שלה, תתקשר אליי. מה אני צריך לשמוע את כל הכללות האלה ברקע? למה כל זה? האדם שומע בתקשורת, הוא מורל, שומע פה, שומע שם, שומע. הוא לא מכניס עוד תורה. אין לו מה שיבאר את הרע מהטוב. זהו, בלי שירצה הוא מתחיל לדבר. אם אדם לא ייתן לעצמו, ברקס. זה אדם כי יקריב מכם ראשי תיבות אומר רבן איש חי, מידה כנגד מידה. איך שאתה מתנהג עם השם יתברך, השם מתנהג איתך. אתה נותן לו, הוא ייתן לך. אתה תחסוך לו, הוא יחסוך לך. אל תדאג. אין כאן דבר, זה האדם. זה היה אדם ראשי תיבות גם, אברהם, דוד ומשה. אברהם נתן לשם, השם נתן לו. אב המון גויים נתתיך, אברהם. אב המון גויים נתתיך. דוד נתן לשם, כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אורני השם דרכך, הלכני באורך המישור. דוד מלך ישראל חי וקיים, מלכותו לנצח. הייתי באורך המישור בקרב. זה מגדל דוד שלנו, אני זכית לעין הרע. יודעים מה זה דוד? דבר שלישי, משה רבנו. ולא ידע איש את גבורתו עד היום, היום הזה פטירת משה רבנו. היום זה פטירת משה רבנו, גמרנו אותו, כן? היום פטירת משה רבנו, היה נהנה, סגרנו את הכל. היום כאילו אתמול או מחר? עכשיו זה עדיין הערה עד חצות, תמיד זה הולך עד חצות. הערה של משה רבנו, משה ראה נאמר. אתה חייב להדליק משהו? נר, יום שלי. כן, אנחנו עכשיו מדברים על הצדיק ושבחו, זה יהיה נחת רוח לפניו, שיתפלל השם. משה היה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. הוא אמר, ואנחנו מה? כי תעלינו עלינו. מה ראשי תיבות? מהשם הכל. אין מציאות שמישהו יכול לעשות לי רע. אין מציאות, ברגע אתה חושב שיש מישהו יכול לעשות לך רע, איבדת את האמונה בשם. מה מהשם הכל? מה כי תעלינו עלינו? אין כלום. אמר לו כבחור, אתה אומר מה? אין שום בעיה. זכרו תורת משה עבדי. התורה היא שלך. אדם שהוא כלום, אני יכול לעשות אותו הכל. מנדעי הוא זהיר, אומר הזוהר הקדוש, יהיו רב. מנדעי הוא רב, מישהו בעולם הזה גדול, בעולם הבא הוא יהיה זהיר. תחליט איפה אתה רוצה להיות גדול. הגדול הזה איפה אתה רוצה אותו? גדול בעלמא דין או בעלמא דעתי? אתה רוצה להיות גדול בעולם הזה או בעולם הבא? זה יסוד רבותיי. זה יסוד של משה רבנו. רק מה שצריך להבין, שלמה משה רבנו, רבותיי, ולא ידע איש את גבורתו עד היום הזה. ורב שמעון בר יוחאי עושים הילולה בפטירה שלו, עושים שמחה ומנגלים ועל האש ושמחה עצומה, כל המשפחה יושבת ואוכלים מסכנת הפרה בשביל הצדיק. ואצל משה רבנו, בכלל שכחתם שבפטירה של משה רבנו הייתי צריך להזכיר לאנשים. למה משה רבנו לא זכה כמו רב שמעון בר יוחאי? שלא יחשבו, עשו אותו אלוהים כביכול. מה לעשות רב שמעון בר יוחאי, מה? אצלו אתה עושה הילולה, אצל משה רבנו אין הילולה. אבל פעם בשנה משה רבנו. גם משה רבנו פעם בשנה, מה? אבל כל הזמן היה אליו, היו הולכים היום. אבל רב שמעון בר יוחאי כל פעם הולכים אליו, תכף להתעכב את משה רבנו כל פעם ילכו אליו. לא יהיה בתדירות כזה, כמו משה רבנו. למה אם יהיה קרוב כמו רב שמעון בר יוחאי, יהיה גם משה רבנו? אני אגיד לך למה הרב. כן. כי אצל משה רבנו, כאילו, מרוב שהוא היה אפילו ענב, אפילו לא רצה שיעשו לו הילולה, כביכול, שככה הקדוש ברוך הוא סידר שגם אף אחד לא ידע איפה הוא קבור. הבנת?
יעני כאילו בחיים שלו, בחיי חיותו הוא לא רצה שיעריכו אותו ויפארו אותו וידברו עליו, כאילו ידברו בשפחו וזה, אז כאילו אחרי שנפטר מן העולם מה הוא צריך את זה? טוב, אז קודם כל מה שמאיר אומר, כאילו כלום, אני חושב שתעשי לי ואנחנו מה, תעשי לי שום דבר. אז מה שאמרנו ולא ידעי של גבורתו ולמה רב שמעון יודעים, אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד יש לו ניצוץ של משה רבנו. כך כותב אור החיים הקדוש, ראיתי בפנים בתוך האותיות שלו, כל אחד יש לו נשמת משה. ניצוץ מנשמת משה. ואנחנו מה? הבעיה של מה אנחנו אומרים מה? בתורה מי אני? מה אני? ברחוב אומרים לך מי אתה? מי? למי אמרת מי אני? את מה אנחנו אומרים לתורה? מה אני? מי אני? מי ההוא? מי ההוא? כן. אבל פתאום ברחוב רק מישהו אומר לך אתה טוב אתה נראה אותך, אתה טוב נראה אותך. פותח את הגלגלים ואדם בורח. איפה המיהו והמה ואני? מה אתה? ותראה אנחנו ענבים, אל תגיד עלי שאני צדיק, מה תגיד עליי? לא רוצה, אני רוצה לקבל שכר למעלה, הוא פתאום יודע, אל תגיד עלי שאני צדיק. למה הוא יודע? זה יחייב אותו. אני לא רוצה שתגיד שתחייב אותי, עזוב אותי. מה לי למה זה? מה נשתוק הרב? מה נפרייר? ירמסו אותי מה נשתוק? ושאתה רומס את השם והוא שותק. ואתה נותן לו סתירה והוא שותק לך. מה? זה המשה, ולא ידע איש את גבורתו עד היום הזה. איך עד היום הזה? כי אצל כל אחד היום הזה יש נשמת משה. תעורר את מה אני לגוף. למה שנית לגוף מה שהוא רוצה? מה אני? למה שנית לעיניים שמה שהן רוצות לראות? מה אני? אני כלום. למה אני חושב שהייתי כך אותי ונלך לדבר איתה? מה אני כלום. את זה אנחנו לא אומרים מה אני. מה קרה לך הרב? תראה, אני עם ג'יס 1200, טומי, לפיד, השתבחתם עולת. הראש לפיד במחשבות. כן? זה יסוד של משה. זו לעניין השני. של משה אין אלולה, למה? ראיתי בספר התודעה שכותב, רבי שמעון בר יוחאי שמח בפטירתו. משה רבנו בכה בפטירתו. כך כותב ספר התודעה, מי שרוצה לראות את כל התהליך, איך שבא לו מלאך המוות, פחד להרוג את משה, עלה לפני השם, בכה, אמר לא רוצה לתת את הנשמה שלו, ירד השם, לקח את הנשמה, ואיזה צער, כל העולם בכה, אי אפשר להבין את הפחד. שבועות נדמה לי שאתה קריאה. זה גם שם מביא את זה, אבל בתודעה מביא את כל המשרשים. שבועות? לא, אני ראיתי את זה בספר התודעה. בשבועות קוראים בלילה. או בשבועות או מספידים אותו ולוקחים את הגופה, קוברים. איך הלך הפרוצדורה? לא היה אצל משה. מה, איך לא היה הספד? למשה לא היה הספד? אין הספד, לא ידעו, לא ידע איש את קבורתו. לא היה קמו בבוקר, לא מחד מהעולם. הוא עלה להר, עלה אל העברים הזה, הוא רואה בעיניך את הארץ, ושם לא תבוא. אבל רשום והפקו אותו. הוא עלה אל העברים. שם כאילו לא חזר, לא היה. שם המלאך בא לקחת. ישוע שאתה תניק את הארץ במקומי, הוא כבר עלה. עסק בתורה, נכון? כן, עסק בתורה. אמר לו כלום, לך אצל בו. תראו את המדרש של חבל, אני לא רוצה להסביר את זה בעל פה, כי זה יוריד את האיכות. יש דברים שחייב לקרוא אותם בפנים כדי להיקשר אליהם. תורה, יש דברים שאתה יכול להסביר אותם, ויש דברים שהשתיקה יפה להם. במדרשים אתה לא רואה בפנים, אתה לא נקשר לדבר. כמה שאני צלצל זה לא טוב. אבל משה רבנו, הוא בכה ביום הפטירה שלו, הוא לא רצה להיפטר. למה? לא בגללו, בגלל הציבור. הוא ידע וכמה העם ממך מת עם אבותיך, כמה העם הזה וזנה, אחרי אלוקי לך. והוא פחד על זה. מנהיג, אני נקתי את הציבור כל 40 שנה. הוא בסוף לא נכנס לארץ, לא אכפת לו. אבל, כאב זה דבר אחד. להיפטר, אבל אין מה לעשות. נגזר על המיטה, יען אשר לא אימנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. סתם תראו מה זה כוח החטא. בגלל עבירה קטנה, הוא לא נכנס לארץ. תבינו מה זה כוח של עבירה קטנה, מה הוא עשה כולה? רק את העבירה הזאת. כלום. זהו, אין לו עוד עבירה, אין לו שום דבר, כלום. בגלל זה יען לא אימנתם בי להקדישני. לכן לא תביאו את העבירה. זהו, מה עשינו בכל דבר? רק עבירה אחת, תמחל. גנרל שעושה עבירה, זה לא חייל טירוני שעושה עבירה. זה יכול להיות שישתקו לו, וזה יכול להיות כן, אבל אל לנו להתנחם בזה, כי אנחנו תשלם... אבל אנחנו צריכים להתנחם בזה? ומצד אחד להבין, אם זה גודל העבירה, מה זה גודל העבירות שלנו? עליו. אבל מצד אחד אנחנו צריכים להתנחם, אסור לנו להגיד... אנחנו צריכים אבל להתנחם. כאילו, אז אנחנו בסדר עוד עשו. אבל זה מה שבא להגיד. המדרש אומר, בוא וראה כמה כוח העבירה.
האדם הראשון עשה טעות, עד היום כולנו משלמים אותה, בצער תפך תאכל לחם, צער המיטה עשה מכולם. אם אדם לא יודע שהוא חולה, הוא ילך למות, איך אכפת לו להיות חולה? הוא יודע שיהיה בריא. אבל אם אדם יודע שהוא הולך למות, הצער של המיטה, עדיף אומר רבנו לחזור בגלגול, לא לחזור בגלגול, לא לעבור את הצער של המיטה, ככה רבנו כותב. יתעקש, רק לא לעבור את הצער של המיטה, הנשמה צועקת מסוף העולם ועד סופו. צועקת, אנחנו לא שומעים אותה. צער של המיטה? צער של המיטה. שמלך מוות ולעד כן. זה מפחיד. צער של המיטה, תראו את ספר קו הישר, הוא מביא שם את הצער של המיטה, מה היא עוברת, איזה מדורים, איזה סבל. ספר נשמת אדם גם מביא שם. סבל שאפשר לתאר אותו, הצער, רק על זה לא צריך לבוא לו בגלגול. אם אדם היה יודע שהוא חוטא, איזה צער הוא הולך לעבור, הוא לא היה חוטא, הוא לא היה חוטא. רק הבעיה, הנה הוא חטא, לא קרה לו, הוא מסתכל על איזה בן והוא נוסע, לא קרה לו כלום. אז אני לא ייסע. אבל שאול יש לו זכות אבות, לך יש זכות בית אבות. לא אבות, בית אבות. אתה צריך לדעת, אסור לנו להשוות אחד לשני. יכול להיות ראיתי רשע עריצות, ויעבור בעיני עינינו, פתאום הרשע נעלם. אתה לא יכול לדעת. אנשים שעשירים גדולים, סובלים. חולי צילק, כמו מנהל אנג'ל, מלא צרות שאי אפשר לדעת לתאר אותם. הייתי היום אצל זה בן אדם שמוכר ספרים. הלך לו עין, שמו לו אור לבן על הפרצוף. ככה כולו חבר'ה יוצאים לך את החוברים סיים. אז הוא, אמרתי לו, מה קרה לך? לא עלינו, היה לו מחלה בעור. מחלה לא עלינו, הורידו לו את כל העור, הביאו לו במקום אחר שתנו לו עור. הלך לו עין, אכלה לו את העין, נמצא לו רק בעין אחד נשאר. הוא מתבייש לצאת מהבית, אומר לי, סיפרת לי, שימחת אותי, הוא אומר, חייכת לי, ירת לי פנים. אשתו באה, אומרת לי, הרב, תדע לך, היא אומרת לי ככה. אני לא רוצה שאני אמחור את הספרים רבי שבו יתייחסו אליו, אנחנו אין לנו ילדים. עם בני 60, 70. הוא אומר, אנחנו משלמים לנו בבית, אני הולכת לעבוד בשמחה בעבודה שלי, בעלי מי יתייחס אליו? כולו הוא לא יכול לצאת החוץ אל הרחוב שלכם. השתתלו לו, אתה יודע על כל הפרצוף, גם בגב, עשית לי גם ברגל. שמאחם, אנחנו לא יודעים ככה את השם. לרקוד, אני אומר לכם, לרקוד, אנחנו בריאים, שלמים. מה יתרון לאדם בכל המלא שיעמוד תחת השמש? מה היתרון? איזה יתרון יש לנו? ואיזה וילה שבסוף רבים עליה כל המשפחה בחיי חיים של האבא? ואיזה מכונית שרק מתים שההוא כבר ימות ויקח אותם? הוא כבר בונה, ההוא עושה חלוקה בחיי האב. והיו לה כאלה שמעו את זה באוזניים שלהם איך הם מתווכחים לאדם. הוא כבר לא כל כך לקום להגיד להם, הוא כבר תחת המורפיות. ליד האבא מתווכחים. ליד האבא. לא היו שתי בתי שיבה, אתה לא יודעת מי לנחם. עשו אחד חמה. מחלקת פה, סניף פה. למה? חלוקת. האבא קראו אותו מחיים וקראו אותו ממיתה. אין לו שלום במה. למה כל זה? אין את האדם. אין את אברהם אמר ואנוכי עפר ואפר. דוד אמר תולעת ולא איש. לא איש. אני כלום. חרפת אדם ובזוי עם. רק אדם כזה יכול להיות מלך. תשמע את השני. תבין אותו. כי אתה כלום. אבל מי הוא אלוהה לי ככה? אתה כלום. ברגע שאתה כלום, אני אעשה אותך הכל. אתה תשמע מזה, תראה כמה אתה תהיה עשיר בסוף. אבל אם אדם, לא, הרבנים לא צודקים. ברוך הבא, איך אתה יודע שהרב לא צודק? אתה יש לך כבר דעת תורה? אני עומד בכולל כמה שנים, לא זוכר להגיע לכיוון של הרב. איך אתה רוצה להבין דעת תורה? אדם כי יקריב מכם קורבן. ניכנס עכשיו, קצת הלכות פורים. הפרשת שבוע שתבוא עלינו חיים טובים ושלום, פרשת זכור. יש מחלוקת בהלכה, פרשת הזאת, כן, שבת הזאת תהיה שבת זכור. לכן צריך לדעת שהעמלק הוא העם היחידי שנלחם תמיד נגד עם ישראל. ראשית גויים, עמלק, ואחריתו עדי עובד. הוא יודע שהוא הולך למות, אבל תן לי לקרוא ראש. אומרת הגמרא, למה עמלק הוא נהיה ראש? הוא היה היחידי שכל העולם פחד מישראל, כמו עמים, ירגזו לכי לאחד וזאת אל השת, אז נבלו אלופי אדום, אלה מואב, יוחזי מורע, נמוגו, כל שווה כנען, תיפול עליהם, אימתה ופחד. אימתה אדם, פחד הוא גם לא יכול ללכת מאוב פחד. לא יכלו, לא הייתה רוח באיש, איך אמרה לו רחב למרגלים, לא הייתה רוח עוד באיש, נמס לבבנו. בא עמלק, שקרך בדרך, שאתה בדרך הוא בא אליך,
כשאדם בדרך הוא גם ככה טרוד, אין לו יישוב הדעת. ויזרב לך את מי? כל הנכשלים אחריך, אלה שהענן פלט אותם. ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. תראו מה זה עמלק. כל פעם מפיל את האנשים החלשים. נפלת, אתה רואה שאתה אפס? אתמול אמרת, תחזור בתשובה אחרי 2 דקות חצי. לך! אל תכשיר לתורה, אתה סתם שקרן, אתה צבוע. זה עמלק. עמלק, הוא מלקלק לך את הדם שיוצא ממך. אתה עכשיו פגוע מהחץ. אומר, מה פתאום? אתה מבין את הדור שלנו. מה קרה לך? אתה יכול להיות רגוע. מה אתה? הנה, הוא כתב ולא קרא לו. הוא מלקלק לך את הפצעים, תראה, הכל בסדר. עמלק. הוא מלקלק לך, תהיה רגוע. זה עמלק. מה, יש אתה רגוע? אתה שלי, מצוין, בוא. מה אתה רוצה? תחדום ואני אדאג לך, רק תהיה אצלי. זה עמלק. עמלק, הוא מלקלק לנו אותה. שם לא יכול לסבול אותו. למה? שגויים עמלק ואחריתו הדי עובד. אם אנחנו לא נאבד אותו, רגע, אם אני באמת, אמרתי אתמול ואני עוד פעם חוזר, אז למה אתה צריך לספר לי? אני יודע. אלא למה שהיית הרבא אומר לי שאני לא שווה כלום. ואתמול נגעתי באישה, ואני אבוא גם בספר תורה, הרי זה תחת את זה סתר, זה היצר הרע בעצמו, אומר לך את זה. אם אתמול לא הצלחת בעסק, אז אני לא תלך לעסק עוד פעם. אם אתמול רבת עם אמא שלך, אז יותר לא תחזור אליה, זה לא אמא שלך. חוק אותה מתעודת זהות. מה, זה אותו אבא. אז מה נתנה? כמה שפחות תתלכלך, אל תכניס את הראש לתוך הביצה, שפחות אבא יראה אותך, יוציא אותך. אל תוריד את השם יותר מדי לתוך הביצה. נפלת? קמתי. הקב"ה הוא רוכז את הצועה שלנו להבדיל, את התומות שלנו. אבל אל תיכנס כל הגוף. שמה, נכנסת עם 2 גלגלים, תשאיר את התומות אחורה, אני יכול למשור אותך. לא, נכנסים עוד. כאשר עבדתי. שוקים עם 4 גלגלים. בורא עולם, מה אתה רוצה ממני? עכשיו צריך להביא טרקטור, סופר כדי להוציא אותו. אם אתה עם 2 גלגלים, הוא קושר אותך, תוך שנייה מוציא אותך. אבל אם אתה עם כל 4 גלגלים בפנים, זה היה עמלק. פרשת שבוע, המן הוא היה מעמלק. המן האגגי. עמלק הוא בא, המינה זה היה אגגי. למה עמלק הזה? הוא יותר גרוע מכל הערבים. הישמעאלים רבו איתנו, נרגעו. האדומים, אמריקאים, רבו איתנו, נרגעו. עמלק תמיד נלחם בנו. עמלק תמיד מחפש את עם ישראל. פירונות בבתי כנסת של היהודים בצרפת, בכל מקום הם מחפשים תמיד, לא הולכים, מה אני מפריע לך? אני גורם לך מהאוכל שלך, אני תורם בדיוק כמו כולם במדינה, ואני נותן בדיוק את הכל אותו דבר. זה מה שהיה עמלק, עמלק הוא גם בתוכנו, זה היה נברא בתקשורת. מה החרדים מפריעים לך? לא. הרב אמר הרב היום בכולל, 30% מהתלמודי תורה היום, בבתי ספר, זה חרדים. ואנחנו לא מקבלים חצי מהתקציב של החילונים, כי אתם דתיים. מבינים? עמלק! הוא רוצה לקרר אותך כל רגע, רק דתיים עשה משהו, תראו, הנה אתם יכולים להישאר איך שאתם, אם הדתיים חותים אז אתם לא, השם מבין אתכם. הוא מבין את הדם, מה קרה לך? הנה הרב ברוך אתה. מה? איזה רבא? אם הרב ברוך אתה ואין לו הבטחה, אז אתה רוצה הבטחה, ואם לך אין את הבטחה מבטח לילדים שלך, אז כל העבודה שלך אתה שם לי פצצה בתוך הבית, פונה בית שוכח את הטרקטור בסלון, אחר כך נהיה צפוף בבית. זה מה שאנחנו עושים היום כולנו. אומרת לי אמא אחת, קשה להייתי לקום בבוקר, אני כל בוקר רבה איתו, תדבר איתו הרב הראל. אמרתי לה, הוא קם עם ראש פי 4 מהגוף שלו, איך הוא יקום? אומרת לי, מה אתה מתכוון? אמרתי, כל מה שהוא רואה במחשב ששמה לו בבית, הראש שלו נהיה ככה, כל הפרסומות של כל העולם, של כל הזבל, של כל החייה בראש שלו, איך הוא יקום? הראש כזה לגוף, הוא אי אפשר, צריך לשים לו 4 גופים כדי לקום עם ראש כזה. הוא רוצה את כל העולם על ראש כזה קטן, אבל הם קורס. תגיד תודה רבה שהוא זכה לקום בבוקר, הוא לא קבל קריסת מערכות. לא, אתה בא להגיד זה בגלל זה, אז אם המוח שם, אז גם הוא יושב, הוא שוקב, הוא כבר לא יושב, זהו. אנשים מחפשים לברוח מהחיים, אין לה לברוח. שובה ישראל, עד השם אלוקיך, כי כשלת בעוונך. התחלת מעוון אחד, אחר כך אתה מגיע להרבה עוונות. אז זהו מה שיצר רוצה להפיל אותך לפעם הראשונה. ברגע שאתה לך את המחט, בום, ברוך הבא למחלת, לא עלינו הקום ישראל, תוקים מחלה, דקה, דקירה אחת, זהו, ברוך הבא. כתוב זה, ברוך הבא. מה זה דקירה קטנה? לא צריך יותר מזה, להזרים מה שאני רוצה. יש לנו לחפש להפיל אותנו פעם אחת.
לא הנחתי תפילין, היית אנוס, מחר אתה שוגג, מחרתיים אתה מזיד, מחר 3 אתה כבר שלי, זהו. זה יצר הרע. תן לי רק לעשות לך חור קטן, כבר אין אוויר בגלגל, האוטו מושפט, אני יכול לבוא לגנוב לך בלילה את כל החלקים שאתה רוצה. אז שבא גורר, אין כבר מה לגרור. אם זה במקומות אחרים, אם זה ברעת, תגיד תודה רבה שניצלת. זה העבודה של הדור שלנו. לכן, חובה קדושה על כל יהודי מאיתנו לא לוותר במצוות דאורייתא, כי יש אומרים שאנשים גם חייבות, להלכה עדיף שיחמירו על עצמם, כי אישה היא לא בת מלחמה, ולכן זה לא חובה לאישה כמו דאורייתא, כמו לאיש, אבל לאיש פרשת זכור, שקוראים אותה מתוך ספר תורה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך ממצרים, אשר קרחה בדרך, קוראים את זה בתורה, לא לדבר. יש מי שרוצה להגיד בשם מלכות קודשה בריחו בכף החיים, מביא שם את בשם מלכות קודשה בריחו שליטה וכילו, אינני בא לקיים מצוות זכירת עמלק, כי כתוב בימים האלה נזכרים ונעשים. למדנו משם נזכרים שאין זכירה אלא בפה, לכן צריך לקרוא את עמלק בפה ואחר כך בפורים למחות אותו, כי מחות תמחה את זכר עמלק מתחת לשמיים. כל זכר שלא תשאיר את שריד ופליט. פעם אחת רשום מתחת לשמיים, פעם אחת לא רשום מתחת לשמיים. למה? בכל מקום, אני לא יודע. כל מקום משמע, כי אם תגיד מתחת לשמיים, הרי אין להם עוד מקום אחר שיש להם אחיזה. אבל באיזו שלב עמלק יש לו אחיזה גם למעלה. אומר האלוקות מעם נועז, ראיתי הביא בשם המדרש, לעזאזל. לעזאזל ראשי תיבות, זה לעומת זה עשה אלוקים. כנגד עמלק שלמטה, יש עמלק שלמעלה. מה זאת אומרת למעלה? כל פעולה שאנחנו עושים למטה, אז יש פעולה למעלה. כן? ניתן דוגמה, אתה מושך חוט למטה, מה קורה בפקידות שם? אתה חירום בבית חולים, אתה מושך חוט, מה קורה להם? דלק להם מנורה, שם מגיעים לבדוק מה קורה איתך. אותו דבר אצל השם יתברך, אתה עושה פה טעות קטנה, בוא נראה למה הוא עשה את זה. הוא חצה כי היה לו משעמם, או כי באמת כבר הוא דחה את העבירה, דחה אותה ציפום, הוא נפל בלי כוונה, הוא מוכר אחרי זה או שהוא רוקד אחרי זה, או אומר זה החיים. בודקים, צריכים לקרוא באותה שנייה, יש נגיעה בגדר, שם מפטרלים, בודקים, למה הוא נגע בגדר? הוא נגע בלי כוונה, באונס, בשוגג, ברצון, מתוך תאווה או מתוך להכיס, יש מומר לתאבון, יש מומר להכיס. השם עד שהוא פוגע בבן אדם, הוא לא סתם מביא את העונש של בן אדם. אם כבר אדם מקבל את העונש הזה, נקרא כלו כל הקצים. אמר רבי נועם אלימלך מליזיק, נראה לי, אומר, מתי נגיע לאמת? הקלסר שלו מלא כבר, אתה אומר. הקלסר מלא, אז... אומר, הנה, נתנאל, מתי נגיע למה קרה ככה מה שקרה ביפן? אז אומר רבי אלימלך, איך נזכה להגיע לאמת? שנקבור את הסקר, נגיע לאמת. היה כל כך סקר ביפן, אתה שם על הלב, שם, הארץ היא אמת. כתוב אמת מארץ תצמח. אז עוד שקר. הארץ כבר קרסה, פתחה את הפיה, 8.9. איזה שקרים. הורידה אדם בפנים, כל העולם, גם הכל שקר. יש לך כלובים לכלבים, לקופים, אוכלים שם הכל. פה בארץ אתה יושב, הסנדוויץ' בא אליך, שם אתה רודף אחריו. השם, כן? השם ניגל. אז הוא שותק, הוא רואה שזהו, גדשה שעתה, עושה להם צונאמי, מנקה אותם, עושה להם שטיפה, מקווה טהרה, מתאר אותם. שואל, יגיד את זה. עשינו רכת, הוא אמר עכשיו. כן. זה העניין רבותיי. זה רבותיי, לא לוותר על העניין הזה, לא לוותר על פרשת זכור, להביא חברים, מצווה פעם בשנה. אנשים היום, על מצווה פעם בשנה, כולם רצים במשלוח מנות. למחות את העמלק שבגללו בא החג הזה, אף אחד לא מוחק אותו. תבוא, תראה לשם שפעם לפחות אתה לא מופיע כל שבת. מצווה דאורייתא, זה לא דרבנן. זה מצווה דאורייתא. תבוא. אני מדבר גם על זה עוד שנייה, אבל זה דאורייתא, צום זה דרבנן, קח בחשבון עדיין, זה מדברי סופרים. כן? אז קודם כל טוב, הזכור זה דבר גדול מאוד. לא נוותר על זה רבותיי. האדם יודע שהוא הולך לישון מאוחר, קשה לו לקום בבוקר, שילך לישון מוקדם, לילה שבת אחד, תעשה ונהפוך הוא, תתהפך מהמיטה, תקום, תבוא לבית הכנסת. למה? ברגע שהשם רואה שהאדם רוצה למחות את העמלק, יעזור לו למחות, לא תשכח.
כמו שאתה לא שוכח לבכור את עמלק, הקדוש ברוך הוא לא ישכח אותך. במי הקדוש ברוך הוא אמר לצאת נגדו במלחמה ולא יצא? שאול? לא, שאול אמר לו תהרוג כל זכר, ושאול היה, לא? כמחות תמחה את זכר. הוא למד לא זכר, הוא למד זכר. לא תשכח. על הטעות הזאת הוא איבד את המלכות שלו. זאת אומרת... לגבי הצום, חייב לצום אותו, נכון? או שנייה ניכנס לצום? מה? לא. בכל מקרה, יש לנו עד להקה לחוץ בגלל זה אתה... לא, רק תדעת כמה זה יכול לכלי. בלי עינה, השפע. בכל מקרה, לענייננו, מה שאנחנו צריכים לדעת, דבר אחד. חכם לב, כך מצוות. אדם צריך לדעת לחטוף. שינינה, חטוף ואכול, חטוף ושתו, כי מחר נמות. כך היה שם מתנה בגמרא, שינינה. אמר לו, תמיד תשנה את זה לעצמך. חטוף ואכול, חטוף ושתו, כי מחר נמות. מה הכוונה? אלמה דמה לבי אלולה. העולם הזה דומה לאלולה. העניים שלא אוכלים כל הזמן, פתאום אומרים יש להם אלולה. הם מגיעים הראשונים לאלולה. והם כבר בבר הם אוכלים בר מינן. אוכלים הכל טוב. מגיעים בפנים, מבקשים את הבשר עם הנייר כסף. אף אחד לא יודע למה. מגלגלים אותו, מכניסים אותו לכיס. תביא עוד מנה. הוא לא איך גמר. זה עכשיו למכרזיים, עכשיו לבטן. הוא לוקח צדה לדרך. שינינה. אכול ושתו כי מחר נמות. הצדיקים גם מסתכלים על זה ככה. אבא שלי, מדל לחיים טובים וארוכים, תמיד היה מספר לנו את הסיפור הזה. וניכנס אחר כך תענית אסתר, 4 מצוות של פורים. שלא הרבה הלכות מה אני אעשה. יושנים פה. אני אומר, לא, תדע, יהיה לכם לערוץ. לא, זה זכית מי כל הקושי הוא להגיע לשיעור תורה. אחרי שכבר המכונית מניעה אפשר לנסוע לכל מקום. דוחפים אותה בהתחלה עם מניעה, נוסעים לכל מקום. נכון? זה הקושי. זה 205. כן, 4 יושבים, 205. טוב, נחזור לענייננו. מאיר, תארגן לערבית. על אבא שלי סיפר. אני אקרא לכמה חבר'ה? כן, צא להפסקה פרסומות. דווקא בית שנתפלל לערבית. אז אבא שלי סיפר לי למוטי, תתקשר למוטי. שהיה איזה יהודי אחד שמלך רצה לשלח את הבן שלו, התחיל להכיר אומות, להכיר כל מיני דברים, כל מיני... אתה יודע, שאתה בתוך השטח, לחיות אותו. הרבה פעמים אתה שומע שיעור, שאתה הולך לעבוד איתו בשטח זה עולם אחר. כשאני הלכתי לראות שחיטה מעשית או שחיטה בהלכה, זה 2 עולמות. בהלכה אתה חי יותר את השטח, נגעתי בריאה קרה, נגעתי בריאה חמה, לא סיפורים. אתה רואה את צומת הגידים, אתה מושך את הגיד, כל האצבעות מתקפלות לך בתרנגולת, דברים יפים. ראיתי זה בפועל. את החלב ואת הזה. לא, גם את העלייה, וגם ראיתי, כקנה ובשת, אתה רואה את ההלכה, אתה חי אותה יותר. הרבה אנשים, למה הם לא נקשרים לדבר? כי הם לא חיים את השטח יותר. משהו. בקיצר, כמו תיאוריה. כמו תיאוריה. ואז, אותו מלך יצא, הבן של המלך, לראות אומות. אחד האומות שהגיעו אותו, הכניסו אותו לעולם יפה מכוער, מכבד אותו, בן מלך. הוא יורש העץ, טוב, הכניסו אותו בפנים, הוא רואה שהוא אולם יפה מאוד, הוא רואה מלא אנשים, אבל אין אוכל על השולחן. הוא מסתכל, תמה, רואה שולחן באמצע עם מפה יפה, אבל הוא לא רואה זלצים, אין כלום, רק שולחנות, מפות, סכינים, אין כלום. מה אוכלים פה קניבלים, אוכלים אנשים, אנשים פולין של מישהו היום. אנחנו אוכלים היום, אתמול אכלנו אותך, היום אוכל את הבן שלך. טוב, בקיצר, לא יודע מה לעשות. הוא יושב בשקט, פתאום רואה, נכנס 4 אנשים גבראים, ככה כל אחד פתת כצביע, נכנסים בפנים עם אלונקה. פותחים את הבגד, מרימים את הטלית, רואים לו עלינו פרצוף של מת ככה עם העיניים שלו פתוחות, מסתכל עליהם, מה קרה לכם, אתם תאכלו? הנה הוא רף, הלך זר אמר, הלך כפרה. מסתכלים עליו, כולם מסתכלים עליו, אוי אוי אוי, עושים ככה, אוי אוי, אחד אומר טוב שמת, אני יכול לקחת אותו תביא לה עכשיו, אוי אוי אוי, אף אחד לא יודע על מה הם עושים, אוי אוי אוי, הוא הקדים אותי בטח, גם לקח את האוטו כבר, אוי אוי אוי. טוב, אף אחד לא יודע על מה הוא בוכה. הוא בוכה, למה הוא יודע, לך תדע, הוא הפסיד את החוב, עכשיו חייב לו כסף, עכשיו ממי יחזיר. אין, אתה לא יודע על מה הוא בוכה. טוב, אחרי זה הוציאו אותו, מצרים, 16 סוגי סלטים, הם אוכלים, זה תוקע את המלפפון, לבלבות של דקל, עניינים, פלאי נערה, פירקו את השולחן. בן המלך היה באלה. מה פעם ראשונה רואה מת? רואים, מוצאים ברבורים, מוסלה ודגים, מוצאים סטקה טריקות, אוכלים. אף אחד לא מסתכל עליו, הוא לא יכול לאכול, בחיים לא ראה מת. מסתכל עליו אחד האנשים, אומר לו, אדוני המלך,
פרק! איך אומרים היום בלשון? אכול כפי כוחך! תכניס כמה שיותר. הוא אומר, תשמע, אני לא יכול לאכול, ראיתי מת, ירד לי התיאבון. הוא אומר לו, זה נותן לנו את התיאבון, אדוני. למה? הוא אומר לו, הנה, הוא לא הספיק לאכול ליהנות מהחיים, הוא מת, תוכל, איך זה המדע תמות, תהנה מהחיים. הרב, קראתי לאיזה אחד שהרב פה על זה. מצוין. תביא עוד. מזה אנחנו לומדים, רבותיי, דבר אחד. הוא חושב הכל שטוב בגשמי, לא ברוך. אין עוד חושבים על הגשמיות. אנחנו צריכים לדעת על הרוחניות. לכן, נחזור לעניין של תענית אסתר שמאיר הזכיר. עניין של תענית אסתר. אסתר, אומרת הגמרא, אמרה, שלחה להם אסתר לחכמי ישראל. ככה הגמרא אומרת, שלחה להם אסתר לחכמי ישראל. אמרה להם, קיווני לדורות, תקבעו אותי לדורות. שמה? שיהיו קוראים מגילת אסתר ושיעצו. למה? הם היו שמו, הגזרה הייתה, בי"א הוא הפיל פור רוע גורל, לעבדם. בי"א בניסן. כן? נשמע הדבר למרדכי. מיד בי"ג, בי"א ובט"ו הם ישבו בצום. ואתם צומו עליי 3 ימים. עברו את פסח, עומד הגמרא שצמו בפסח. עברו את פסח, ואז 3 ימים, י"ג, י"ד, ט"ו, במקום לעשות פסח, הם לא אכלו. יש כלל של השם יתברך, צדיקים, השם לא מושיב אותם יותר מ3 ימים בצום, בגזרה רעה. ואז, אחרי 3 ימים, התבטאה הגזרה, ונהפך שתורה ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקח. עכשיו, הצום הזה, הוא בעצם התחיל את הגאולה. אז אם אדם לא צם אותו, מראה שהוא לא מסכים עם הגאולה. הוא רק אוכל בפורים והוא לא צם ביום י"ג? מה, רק מה שטוב לך אתה לוקח מהיהדות, מה שנוח לך לא? מה, אנחנו מסורתי? מסורתי, איתי? זה לא טוב. או החלטתי אני עובד את השם, אני לוקח גם את פורים, או אני לא. יש כאלה אנשים, תשמע, התורה היא קשה. אז למה אתה לא עובד בשבת? מה, נכתב, קח חופש ביום ראשון, למה חופש ביום שבת? תעבוד ביום ראשון. לא, מה פתאום? פתאום אתה רוצה את התורה? פתאום לא. הם רוצים רב נוח. כיסא נוח יש בים, זה רק בים. דעתי לפי דעתי. זה מה אתה אומר מאיר היקר? לא, הרב ענה, מה שהיא אמרה, צומו עליי, ואחרי זה היא אומרת, אל תאכלו ואל תשתו. עכשיו היא אם אומרת, בכל... צומו עליי, זה מה להוסיף, אל תאכלו ואל תשתו. ברור.